Liyoto lo liyot, Bamesi bas, yeah pitzutz, pitzutz yeah, yeah pitzutz, Bamesi bas, yeah pitzutz, pitzutz yeah, yeah pitzutz, asma, yeah pitzutz, pitzutz yeah, yeah pitzutz, Bamesi bas, yeah pitzutz, pitzutz yeah, yeah pitzutz, שוני מניש, איגיתי אורגנורות ובגדי בחורות, ואיגיתי ארומה באוויר שכל אחד מכיר, אש אש מדורה כל שבוע בחורה, סימנים של עקבות על הקירות ובתקרה נוגעים בעוד בקבוק ירוק ולא צריך כוסות, כולם מתבלגנים ולא יודעים מה לעשות, אחת אחרי חצות ולא הולכים לישון, יש ים בחניה, כניסה חינם, משקה ראשון, במסיבה הזאת הכל קיים, ים ליד בת ים, כסף מכוניות ובחורות מסובבים את העולם, אז מה רוצים כולם? הרבה ומהכל סקס, סמים ורוקנרול, לא רוצים חוץ של בחורות, אני כבר לא יכול לראות, זה להיות או לא להיות במסיבה הזאת, יהיה פיצוץ, פיצוץ יהיה, יהיה פיצוץ במסיבה, יהיה פיצוץ, פיצוץ יהיה, יהיה פיצוץ, אז מה? יהיה פיצוץ, פיצוץ יהיה, יהיה פיצוץ במסיבה, יהיה פיצוץ, יהיה פיצוץ, יהיה פיצוץ, שימו לב, כן, כל הבניין קופץ, כל החמש קומות, כל השכונה תקום בבוקר עם עיניים אדומות, המשטרה והשכנים, כן, הדופקים, אנחנו לא עונים, רק קוקים אחת עוצמם, ושום עושים שעבור, כי מנהל הכיוונים שלא כדאי להתקרב, כן, הם כבר באו במגע עם האויב, נפתחו לי בעבר תיקים, ולא חדש לי עתיקים, וזה שווה בשביל לראות אותם רוקדים, אז שלום חברים, כי אנחנו חותכים, ולוקחים, כן, נשים, מכוניות, תקליטים, המדינה בלהבות, ויש אש ברחובות, זה להיות או לא להיות, במסיבה הזאת, יהיה פיצוץ, פיצוץ יהיה, יהיה פיצוץ, במסיבה, יהיה פיצוץ, פיצוץ יהיה, יהיה פיצוץ, אז מה?